אני רוצה לספר לכם קצת על הספר. זה ספר שנקרא "היא בכל מקום". הספר הזה בעצם אחד משלושה ספרים, טרילוגיה, שהראשון שבהם יצא עכשיו, הוא כרגע נמצא בחנויות הספרים, בצומת ספרים, עברית, סימניה, אפילו ביקורים ועוד. ניתן להשיג את זה שם, המחיר בדיגיטלי זה 44 שקלים והמחיר לספר הוא 88 שקלים. אני לא אובייקטיבי, אבל אני אגיד לכם שמתוך כל הביקורות שהיו עד עכשיו, אז פשוט זה מדהים, אותי זה גם מדהים וגם מפתיע, לטובה, שהספר קיבל תשבחות מכבוד להודעה חדשה, גם על הכתיבה, גם על התוכן, במיוחד שהספר מקיף מכלול שלם של נושאים כמו למשל כל התחום של עסקים, משפט, אירוטיקה, סחר בינלאומי, ריגול ועוד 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 ועוד. הרבה דמויות מאוד מעניינות, הגר, אורן, סוליקה, פטימה ועוד ועוד דמויות שפשוט מטריפות את הדמיון ואת השכל. כל מה שאפשר, אפשר בספר הזה לעשות, הוא מראה את האפשר ולא את האי אפשר, ולכן מומלץ לכל אחד לקרוא אותו. וקדימה, לא לחכות. תודה לכם.